ברצלונה 2019, ונובי מכריזה על סמארטפון לביש, למעשה זה שעון או טלפון, או לא יודע איך לקרוא לו, שמתלבש לכם על כף היד. אחת הגדולות שלו, מה שישר בולט ורואים, הוא מסך בגודל 4 אינץ', שפשוט מאוד נמתח כמעט לאורך כל השעון, ואם תשימו לב, הוא פשוט מאוד גמיש. המסך הוא מסך גמיש, כמובן מסך מגע. מערכת הפעלה זה מערכת הפעלה שנוביה בעצמה בנתה יהודית אל השעון, ולמעשה כוללת את כל הדברים שאנחנו מכירים מבחינת שעון, GPS, בלוטוס ותפעול של השעון, חוץ מזה שהוא בגלילה ולחיצות, הוא פשוט מאוד ניתן גם על ידי ריחוף, כרגע קיביתי אותו, וגם על ידי ריחוף היד מעליו להגיע לדברים אחרים. בואו ננסה להגיע לדוגמה לטלפון. והטלפון מגיעות שתי גרסאות, נעשה 3 גרסאות, אחת בשחור נירוסטה כמו שאני מחזיק כרגע, ויש גרסה מוזהבת, ויש גרסה עם בלוטוס, ויש גרשת עם איסים, זאת אומרת הוא מתפקד לחלוטין כטלפון לכל דבר. על הייצור שלו כמובן שאפשר לנהל דיון אם הוא יפה או לא יפה, אבל זה כבר נושא לדיון אחר, אבל מה שמרשים פה זה המסך הגמיש. כפי שאתם רואים, המסך גמיש, שזה באמת סחטן עליהם. לדבריהם הוא יכול להחזיק בסטנד ביי עד שבוע, או בשימוש רגיל ליומיים לטענתם, בטריה של סוללה של 500 מיליאמפר. כל הפעילויות הספורט כפי שאתם רואים, ואפליקציות. אם נלך למצלמה, פשוט מאוד אתם עכשיו יכולים לראות אותי, ובוא נסלם. יפה, ופינץ' של לסגור, וניכנס לגלריה. יש לנו את הכל, ואפילו לראות סרט על, הנה הסרטון פרסומת, על כל הארבעים, ואני מזכיר לכם עוד פעם, הוא גמיס. אז ככה הוא נראה על היד, כאשר הזמינות שלו תלוי בדגמים, אבל יכול להגיע עד סוף השנה, גם באירופה וגם בארצות הברית, ומחירים שמתחילים ב-$450 וצפונה, תלוי אם אתם לוקחים את הדגם של האיסים או את הדגם הבלוטוס, או כמובן הדגם המוזל שיכול להגיע גם מעבר ל-$600, זאת אומרת זול זה לא. זהו הנוביה אלפא שהוכרז היום, סמארטפון על היד או שעון, לא יודע באיזה קטגוריה נכנס, נוביה אלפא.